Sigue ahí Raúl García y todo pidiendo que alguien se desmarque, lo hace מדויקת של אתו, אבל ברסה משתלטת מהר מאוד על הכדור, אתלטיקו אפילו לא מצליחה לעבור את קו האמצע. Henry cambiando la orientación del juego ahí, el control de Xavi de primera para Eto'o, Eto'o para Xavi en el vértice, fuera de juego, posición reglamentaria de Xavi, la tijera de Ronaldo. איזה גול! גולאסו של רונלדיניו! הרבה זמן חיכינו לראות אותו מבקיע שער כזה. זה לא פנדל, זה לא כדור חופשי, זה גולאסו של רונלדיניו. דקה 30, ברסה 1, אתלטיקו 0. איזה גול ענק! רונלדיניו, ברוך הבא. שער שמיני העונה של רונלדיניו, אחד היפים ביותר שראינו ממנו, בטח בשנה שנתיים האחרונות. פשוט שער ענק, והשער הזה מחזיר את רונלדיניו, מוריד את כל סימני השאלה, ואולי גם משאיר אותו בברצלונה. הכדור מעל הראש של ולרה, הוא אפילו לא יודע מאיפה זה בא לו. 1-0 לברסה.